שלום וברוכים הבאים לוורדשופ. אני עכשיו מציג בפניכם את המקליט קול דיסק און קי. המקליט קול מאוד מאוד איכותי, יש לו מיקרופון שנמצא בפנים, ההפעלה שלו מאוד מאוד קלה ופשוטה, כל מה שצריך לעשות זה כפתור אחד, כיבוי והדלקה. ההקלטה שלו, בעצם זמן ההקלטה שלו הוא ל10 שעות, הקלטה רציפה, באיכות סאונד HD, כך שניתן לשמוע בבירור כל מה שמדברים, אפילו אם זה נמצא בתוך תיק. לאחר סיום ההקלטה, כל מה שצריך לעשות זה לחבר אותו למחשב, ייפתח לכם כונן עם כל ההקלטות בפנים. לא צריך התקנת דרייברים ולא צריך שום ידע בתחום. את המכשיר הזה ניתן לקבל בנפחים של 4 ג'יגה-בייט ו8 ג'יגה-בייט. הטעינה שלו מאוד מאוד קלה, כל מה שצריך לעשות זה לחבר אותו לשנאי והוא נטען אוטומטי. כמו כן יש לו פונקציה מאוד מאוד ייחודית לדגם הזה, ניתן לחבר לו אוזנייה שמקבלים גם אותה או כל אוזנייה אחרת, להדליק את המכשיר והמכשיר בעצם הופך להיות נגן MP3, זאת אומרת ניתן לשמוע את כל ההקלטות שהוא ביצע על ידי אוזנייה מבלי צורך בכלל לחבר אותו למחשב. כמו כן ניתן להעביר הקלטות ולהגביר ווליום. המכשיר מאוד מאוד איכותי, מאוד מאוד אמין ומאוד מאוד קל לתפעול. לא צריך שום ידע בתחום הזה. כל מה שצריך לעשות זה רק ללחוץ כפתור אחד ולהדליק אותו. זמן הטעינה שלו היא 2 שעות. ניתן להטעין אותו בכל פעם שרוצים על ידי חיבור לשנאי, ולאחר מכן להשתמש איתו שוב למשך 10 שעות הקלטה רציפה. ניתן כמובן להקליט כל פעם שעה, חצי שעה, 4 שעות, ולנצל את הסוללה בצורה המיטבית. בכל שאלה נוספת ניתן להתקשר ל-1-700-50-30-44. תודה רבה והמשך יום נעים.